שלום, אני רוצה לתקוף את זה מכיוון אחר. אני חושב שארצות הברית, עצוב לי מה שהיא אמרה, לדעתי זה היה די ברור, שהיא בסוף תגיע לאמירה הזאת ותעשה הפרדה בין הפסקת אש לבין החזרת החטופים. אני חושב שמה שעוזר לדבר הזה זה כל הפילוג בתוך ההנהגה או מובילים אצלנו. אנחנו נראים מפולגים באופן קיצוני. אני יודע שאנחנו מפולגים. היה לנו פה לפני שנה המון המון מחאות וכדומה, אבל אחרי השבעה באוקטובר חייבים להיות מאוחדים אפילו כלפי חוץ. ויש אנשים שלא מבינים את האירוע. האמריקאים גם עוזרים לנפח את הפילוג הזה, ואז אנחנו סחיטים, וכשאנחנו סחיטים, אז אנשים עושים את הדברים האלה, מדינות עושות את הדברים האלה. אני חושב שיהיה לנו קשה מאוד להשפיע על ארצות הברית, או על בריטניה, או על מדינות אחרות, אבל אנחנו כן יכולים להשפיע בתוכנו עצמנו, להיות מאוחדים, שתהיה עמדה אחת, לריב, דיברנו על זה כבר הרבה פעמים גם באולפן הזה. אבל הם לא מבינים. לריב בתוך הקבינט וכו' וכו' וכו', אבל בסוף להוציא עמדה אחת אחודה, וגם החבר'ה שיוצאים, או הגנרלים שיוצאים למסע ומתן, פתאום אחד אומר, אני לא מוכן לצאת אם זה לא יהיה ככה, אחד אומר, אני כן מוכן לצאת, אם אתה לא עושה מה שאומרים לך... מתכוון לניצן אלון. אני לא יודע, אני לא בקי מי אמר מה ולא אמר, אבל אם אתה לא רוצה לעשות מה שאומרים לך, תגיד תודה רבה, אני מתפטר והולך. אבל בסוף, גם בתוך הצוות, יש מין פילוג ושיח לא רלוונטי, זה עצוב, זה עצוב, ובסוף יש לנו 134... זה לא עצוב, מי שמשלם את החטופים. תקשיב, אתמול הייתה פה קלרה מרמן, נפלה בשבי בשבעה באוקטובר ושחררה יחסית מהר בפעימה החמישית אחרי 53 יום. בסוף היא אמרה דבר שאני לא עוזב אותי עד הרגע הזה. דבר פשוט. שאלה אותה שירה רודרמן, חשבת שמדינת ישראל תבוא ותסייע ותציל אתכם? היא אמרה, אני הייתי בכלל בתחושה שאנחנו בכל ההפגנות על ההפיכה המשטרית והעם בפילוג, ובכלל לא התעניינו בחטופים, אלא התעניינו רק בעניין של ההפיכה המשטרית. זה אנשים מסכנים, אני נפל לי הלב, נצבט לי הלב ששמעתי אותה אומרת, אישה שבעצם עברה איזה גם טראומה, וגם מה הלך פה בציבור, פשוט שתפו לאנשים את המוח, שנהיה פה אויבויות, אויבים זה וזה, בגלל זה וזה, בסוף גילינו מי האויבים האמיתיים שלנו. אני מאוד מקווה שאחרי ההחלטה הזאת של ארצות הברית, ההחלטה העצובה הזאת, כולם יתעשתו ויבינו שאם אני, אם אין אני לי, מי לי, וזה רק אנחנו, ולהיות מחוברים, וגם כל מי שעוסק בנושא החטופים, לשאוף לכל אחד, ועם זה לצאת החוצה.